וואו, איזה גשם! איך נכנסים, אתה יודע, ככה, לא עם הדבר הזה. נכנס ככה. Few minutes earlier. בוקר טוב חברים! יאללה! יום שני, מילה 6 מתוך 100. רוצה להזמין חובש בכיר במד"א, מידן בן יואש! יאללה! מה ההבדל בין חובש בכיר לחובש לא בכיר? חובש בכיר זה תחבושת מטורפת, חובש פחות בכיר זה של מקסטו. ותחבושת אישית יותר גדולה. זה הפרופ שלך, אחי. כן. אני מכיר, זה שעושים ככה כזה. אפשר לנפח, אחי, מזרון ים. אם אתה לא מציל חיים, לפחות תנפח מזרון ים. הדבר הזה מציל חיים. גם מזרון ים מציל חיים. תגיד לי את הדרגות בסולם. מרגיש עזרה ראשונה, מעליו חובש, מה מכן חובש בכיר, ופרמדיק. אחרי פרמדיק? רופא. אחרי רופא פרופסור. אחרי פרופסור אלוהים. אחרי אלוהים ביבי. אחרי ביבי שרה נתניהו. מה תשתי? כמה מעלות בתוך הקרח? 0.1 מעלות. יאללה! איך נכנסים, אתה יודע, ככה, לא עם הדבר הזה. נכנס ככה. דן הלך להחליף בגדים, אני בינתיים מציץ עליו. אני מקדיש את התפילה לכל מתנדבי ועובדי מד"א והמילואימניקים שנמצאים כרגע במגן דוד אדום. איש בנוסף, לוחמות ולוחמי הגנה אווירית מגדוד 947 של כיפת ברזל. הוא הולך להיכנס ל4 דקות לתוך הקרח. אתה שמעת את הגונג? אני שמעתי את הגונג. יאללה! נפגש מחר חבר'ה.